הרכב של ביבי. חסמתי כבישים, זה התיקים שלי. אני רוצה לדבר על משהו אחר. אתה מדבר על זה שיש קבינט קונספציה, והם מקבלים את ההחלטה גם על הצפון. אנחנו כרגע במציאות הזויה, שיישובים שלמים, מטולה וקריית שמונה, ועוד הרבה מאוד יישובים אחרים מפונים, לא קרב הזמן שהם אפילו אמורים לחזור לבתים שלהם, וקבינט הקונספציה, כמו שאתה אומר, מנהל את הלחימה. אם אתה עכשיו תושב הצפון, אתה לא מזדרז להגיע לשם. מה אנחנו בעצם צריכים לעשות? קודם כל, אני הייתי אתמול בפגישה בצפון, הייתי בסיור. לא, להיות בצפון... דקה, אני רק רוצה להגיד, להסביר מה עמדתי, ואמרתי את זה גם לראשי רשויות, ואני אומר את זה גם לכם כאן באולפן. אם אנחנו לא ננהל מלחמה מול החיזבאללה, אם אנחנו לא ניזום מלחמה מול החיזבאללה, יהיה להם מאוד קשה לחזור. ואני אומר את זה... לתושבי הצפון. כן, לתושבי הצפון, ואני אומר את זה בצורה הכי פשוטה, אנחנו מדמיינים עוד פעם... אתה לא תאשר הסכם מדיני? זה הסכם מדיני, מספיק. אם יביאו לפתחה... מספיק עם ההסכמים האלה, הדמיונות שלנו. אבל זו שאלה קונקרטית. אז אני אומר לך... יובא הסכם מדיני, אתה תצביע נגד? אז אני אומר לך בצורה הכי פשוטה, די עם לחיות באשליות. כן, אנחנו כל הזמן חושבים, לנהל מסע ומתן עם חיזבאללה, הם ייסגו ל-1701. נניח ש... כשאומרים לנו שחיזבאללה מורתעים, והנה עובדה שנסראללה לא יורה על חיפה, מה אתה מרגיש לגבי הטענות האלה? אני אומר את זה בצורה הכי פשוטה. אנחנו צריכים להילחם, אנחנו צריכים ליזום את המלחמה הזאת. אנחנו אסור לנו להשאיר את המצב בצפון כמו ועד ש... ועד אז תושבי קריית שמונה אסור להם לחזור עד שזה יהיה מלחמה. אני אומר את דעתי שקודם כל אנחנו צריכים להילחם. אני לא יודע, לחזור, לא לחזור, זה שיקולים, יש שם ראש עיר, יש את התושבים עצמם, צריך לשאול את דעתם, ויש גם הנחיות של צבא, אבל אני כן אומר שכדי שהם ירגישו בטוח, אנחנו חייבים לנהל את המערכה הזאת. לא יכול להיות מצב שלא ננהל את המערכה הזאת. מספיק עם האשליות, אני שומע וצובט את עצמי, הם יסגו לקו הזה ואנחנו... מה זה נראה לך נורמלי? אם מה שנראה כברווז, הולך כברווז, הוא ברווז. אם הם אוספים טילים, אם הם יתחמשו בצורה מטורפת, אם יש להם תחמושת, מה אתם חושבים, שהם עושים את זה כדי לכוון את התנועה בבירות? אם אנחנו לא ניזום את המתקפה, זה עוד פעם תהיה טעות בקונספציה. כמו שמשל בפורט.